התחלנו שבעצם עדיין אמרנו גם בקבוצה הראשונה הפתיחה שלה זה משהו פתיחה כללית, לא משהו ספציפי, תלמוד. זה משהו כללי כזה. אז זהו, עכשיו נתחיל עם מה שזה לתחת. מה עושים? איך קונים? עריכת שפתיים. אז בסיסטמטיקה של מה שלימוד תורה, בשיטתיות, כשניגשים לעצם העבודה והמלאכה של התלמוד, זה הדבר הראשון, המפתח לתלמוד, יש ללמוד בשפתיים, בדיבור. לא רק לקרוא בעיניים. דיברת בם. עוד קיבלנו בשאלה, אם יכולים לברך, הלימוד תורה במחשב ובהרהור. כן, אני זכרתי לכם את ההקדמה של המהר"ל. אתה רוצה להגיד שלכן, אולי זה גם סיבה שאתם מברכים לעסוק בדברי תורה, שתעסוק במילולית, לא רק זה. ולמחוק, שולחן אורך וגעש, שולחן אורך, נשאר שאין לברך. אם אדם הולך, לא יודע למה, לדעת שהוא הולך ללמוד בהרהור. אז לא יברך. אמנם הגר"א פסק שיש לברך מפני שמצווה מתקיימת גם בהרהור הלב שנאמר והגית בו יומם ולילה וזאת אומרת בלב כי הגית כמו שכתוב הגיון ליבי להגות פי צדיק יהגה חוכמה זה הפה אה, אתה לא, הגיון זה הגיתי אמור, אתה יכול להגיד, לא, אתה יכול להגיד הגיון ליבי, אתה יכול להגיד שצריך יהיה גר. כן, זה לא רק מורה. לא, הגרון, זה היה... זה כמו דרך. אה, אתה אומר שכיוון שכבר שם יש לשניהם, מכיוון שבהגית הוא משמש גם לזה, אז אתה אומר לי כבר זה כולל גם את המקרה הזה. אתה צודק. אז כיוון שהגית כולל גם מחשבה, אז מלא, אז זהו, אז אומר הגאון, אפשר לברך גם על זה. על כל מקום, גם כשהגאון מבין למסתום יש מדרגות, ולכתחילה המצב הנורמלי והבריא הוא, ודיברת בם. אשמע לאוזניך מה שאתה מוציא מפיך. כן, יש דין כזה. בתפילה ובלימוד, מה אנחנו נראה את זה, הוא ידבר את זה נראה לי בהמשך קצת על הדין הזה, כן? לא כל כך מקפידים איזה אנשים. מתחיל את זה לא חמישה, יש דין בתפילה, שאתה תשמע מה שאתה אומר, כמו לא אגיד, נגיד, אדם נגיד בקריאת שמע. לא צריך לשמוע, לא צריך להתאר, אבל תשמע קצת מה שאתה מדבר. בקריאת שמע, בתפילה זה מחלוקת, נראה שזה ידבר על זה בהמשך. האם בתפילה גם יש דין אשמה לפיך מה שאתה עושים לפיך? 18 לא, לכן אני אומר אתה תשמע, יש מצב שאתה יכול לשמוע ואחרי אני אשמע לפני זה מחלוקת אני כבר דבר לי לעבוד ממשרה שבימים נוראים יכולים לי להתמר בזקר כבר לא בשקר כן, לא, זה ידוע, דווקא טוב, לא, במין הורים במיוחד, אבל כתוב שיש יותר לנו להגביע את הכל. יותר לנו כל השנה. כי זה מעורר את הכוונה. אז כפור שלכאורה זה מעורר את הכוונה, אבל מבטא את הכוונה של האחרים. אבל ככלל יש יותר לנו במין הורים לעורר את הכוונה על ידי דיבור בפה. אבל פה יש דין, אשמה לאוזניך מה שאתה מוציא מפיך. כל דבר, כמעט באחר אחד מהדברים שיש מצוות קריאה, אני אומר, אני לא ראיתי, אני לא ברור לי לגמרי כל דברים. נגיד לי שב... כיצר כל מיני דברים שיש מצווה להגיד, אז זה גם מצווה, ההגדה השלימה היא כשאתה גם שומע את זה. הרב סיגמן דיבר על זה בפירוש שלך. בכל מקרה, לא, הוא, ודאי שהרב סיגמן פה מרחיב חידוש, לא, זה לא הוא, אומר זה גם בלימוד. זה ודאי, שלימוד תורה... אני חושב על זה, יש הרי הבדל בין כשאני חושב, נכון?
לבין שאני מדבר לעצמי בלי שאני שומע. אני יכול נגיד, אחרי הגבוה מתפילתנו, אנחנו 18, נו 18, אתה לא חושב. אתה אומר את זה בגלי קול. אז אני חושב, האם לפי השולחן ערוך, יהודי שלומד ככה תורה מברך? זה לא ברור, כלומר, השולחן ערוך אומר שהרהור לא מברך. אבל יכול להיות שגם השולחן ערוך שאומר שהרהור לא מברך, הוא מודה בכלל שלומד ככה, לומד שאתה קורא את תמונת איתנו, או לא קורא את המצד נשארים, מוציא בשפתיו, אבל רק שפתי הקולות נאות וקולה לא ישמע. פה ברבתי דבר שם שכאילו מה שלא, זה לא, זה אותה מדרגה. זה אותה מדרגה. המדרגה, אם או יראו, אם לא יראו, אתה טיפה לתשמע. כן. כלומר, אם הדבר מעלו מדבר, אז את המדרגה הבאה אחרי יראו ודיברו, זה כבר משמיע לאוזניך מזוז עם פיך. לא, לא בטוח, אני לא יודע, הוא את... זה לא דקדק גדול, יהודה, הוא לא... אז הוא אומר, כזה אני לא יודע, זה דקדק כמנו הלכתי. הוא בעיקר רוצה להגיד את המצב הנורמלי זה דיבור. ואז הוא מביא את הביטוי שנשמע לו אותם זה מפיך, יכול להיות שזה יותר ככה... לא בדווקא הוא התכוון להגיד שדווקא זה. יכול להיות גם דיבור. גם כזה, אני יודע. לא יודע. במסכת תרו"ב אנו מוצאים הדרכה פדגוגית מפי של ברוריה, או! יש רבי מאיר, אתם שומעים זה היופי של רבי מאיר בעל הנס. גדולת יר. האמת היא, ראיתי שלא... לא ידוע למה, מקובל בלי מסורת, מפורסמת. אבל מקובל, שהרבה אנשים עולים היום ל... שהרבה אנשים עושים מה שנקרא, עולים על תגורי היום, ישימו עוד יומיים לכנרת, ועולים חמישי לרשתי, מה שנקרא. שבוע בצפון, שבוע בצפון. אנו מוצאים לך פדגוגית מפי של ברוריה, יש רבי מאיר שהייתה תלמידה חכמה ומחנכת, והיא גערה בתלמיד שלמד בלחש ולא רוצה דברים בפיו. כאילו כתוב מאיר שנתן לו ביתה, כזה מבט שווה למרות שבעתה בו. איך אתה רוצה? לא רצה להגיד את זה, גערה שדיה ככה. אז לא מומן, כתוב בת שבי, כתוב בת שבי, אני תסתכלו. תסתכלו שנייה, לא כתוב בעתה. עירוב באזור נ"ג, כן, נ"ג עמוד ב', למטה. נ"ג ב' למטה. יש למה כמה דברים מברוריה. אחרי שהיא גם ראתה איזה תלמיד חוכם אחד, תשאלה אותו... הוא היה צריך לשאול אותה באיזה ללוז. כן. זה פול נמצא, אצלנו בספר. גם, יכול להיות, איזה כמה סיפורים על ברוריה. יש את חבר כחבר. מעניין שלומדים על הפילי פילי של הלכות. אתה רואה? הרוב אישים להביא נשים פה ושם. לא מדהים עם נשים. קבל האמת את מי שאמרה, מה היה כתוב שם? ברוריה אחז אל ההוא גבר על ההוא. כן, זהו, בהתחלה כתוב את האמת. ברוריה היה שחזר להוא תלמיד הדאבה כגרית ברכיסה, בת כזה. מה זה בת אומר רעשי? בעתה בו. טוב, זה כמו נהי כאילו, הרי טוב, מה, אתה ביתניה מישהו, אתם לא נוגעים בבנים. כאילו גערה בו כזו גערה שהוא אף שתי מטר, כמו ביתן, אתה יודע. זה יהיה לו נוסע, נוסע. בכל מקרה, היא גרה ביתניה, כשלמד בלחץ, וזה אינטרידי, ושם כמו זה שם תמי מישלי, כתוב חיים הם למוצאיהם למוצאיהם בפי. היה מסתבר לי שזה... טוב, זה באמת חיבש להגיד. אז נכון, אני קורא לעצמי כאן. זה נקרא, נראה לי, דיבור. כאילו, אני אומר, נראה לי שמה שאתה רוצה לומר, השמע לאוזניך, מה שרוצים מפיך, זה לאו ודווקא.
אולי זה גם חריגה, אולי זה... אתה יודע, אני תכף נראה, האמת היא, הרבה שזה חקירה מעניינת, מה? למה בעצם תהיה אשמה לאוזניך מה שאתם עושים ככה? כי יש דין לשמוע, או כי זה דין בדיבור? איזה חקירה בתכף? דיבור שלם זה דיבור הנשמע? זה דין בדיבור? או לא? דיבור שלם זה דיבור גם לא נשמע. אך סוף סוף גם צריך לשמוע! אני כרגע משתף את האוזן בלימוד שלי, לכן צריך להשמיע, או בתפילה שלי, או בקריאה עצמה שלי. או, זה לא פעת האוזן. אז מה זה דיבור? מה הצורה האידיאלית, המדרגה העליונה של דיבור? שגם שומעים אותו. זה חקירה. נראה לי שזה מחלוקת רמב"ם גאון וזה, נראה את זה, אולי. אנחנו נראה את זה, ב-19. בכל מקרה, האדם ודם המחשבה היא הכנה לדיבור. ודאי שהמחשבה זה הכנה. אבל עצם הלימוד הוא בפה, השם, ספוסה תסתח. שיא האדם, אגב אדם מדבר, מה, לא, לא, אנחנו אדם מדבר, לא יכול להיות. לא יכול להיות, עדיין שחייב להיות, עדיין שאידיאלי להיות, שאדם ישתמש באותו כוח שלו לתורה. אם לא יוציא את התורה לפועל בכוח שלו, אז כאילו לא קנה את התורה בצורה שלמה. כיוון שהוא לא מדבר, זה הכוח שלו, אז הוא צריך... זה גם הוא צריך שהתורה תפעל לדיבור שלו. זה דו צדדי. אתה לך צריך שהתורה תקדש את הדיבור שלו, תורם את הדיבור שלו. והצריך שהדיבור שלו יופיע בתורה, כלומר, זה לא תהיה תורה כאילו אם הוא רק יחשוב. אתה לא מבטא תורה בשיא האדמיות שלך. כמו שאנחנו אומרים למשל, שאדם שלא חושב בתורה, רק משנן, זה לא חושב. זה גם חיסרון למה, כי האדם, בתור האדם חייב להיות שגם שהתורה תופיע בו, גם בכוח היותר מתמצת אותו, בכוח המהותי שלו, בכוח שמבטא את האדם, התורה צריכה להופיע. אז מחשבה זה כוח כזה, גם הדיבור הוא כוח כזה, כל אחד שאתה עושה לו, אבל... האדם הוא אדם המדבר, פלומם, צומח, חי, מדבר, ויהיה אדם נפש חייו, תרגום נפש חייו, ואף מה אלה כידוע? רק אם נסביר, כן? אף בהמה וחיה נקראו נפש חיה, אחזות לאדם חיה שבכולן. למה? שנתבסף בו דעת ודיבור. דעת זה המחשבה. כי ראי ועבור לדיבור שלא מוציא לפועל את הדעה, את הדעה, אלא דיבור שמוציא לפועל את התחתונים שלי, את הגוף שלי. נדבר בלי, דיברנו השבת על האחריות, כן? הדיבור מתוך האחריות, לא מתוך התחושות והחושניות והגוף וזה, אלא הפוך, הדעת, אם הוא בלה, הדעה והדיבור לחי עולמי. אבל דיבור, אדם הוא מדרגה מיוחדת של נפש חיה, מה זאת אומרת? שכל ומחשבה, דעת, שמופיעים בדיבור. ברור, שאלה כאן דיבור של טוקי, אלא לדיבור, כמו שיש דעת, יש דיבור. לא, חשבי הדעת יכולת לדיבור, כן, שיהיה קשר. דיבור צריך לצאת מתוך דעה, וגם דעה צריכה לצאת לפעול בדיבור. זה כמובן קשר דו צדדי, כן? דעה אמיתית זה דעה שמופיעה בדיבור, ודיבור אמיתי זה דיבור שמוציא לפועל את הדעה, לא דיבור של טוקי, אלא דיבור שמשום תוך שכלו הפלאי של האדם, מי שמפה לאדם. לא מספיק לדבר בדברי תורה ולשנן דברי תורה ולהגיד 20 פסוקים בעל פה, זה לא רע, אבל זה כאילו דיבור של טוקי, זה יותר טוב מה שאתה גדולים אחרים, כן, אני לא אומר, אבל אתה יגיד דיבור מתוך שאתה מבין משהו, אתה חושב משהו, מפעיל את השכל שלך, מתוך זה אני מופיע. קיבלת במתנה את כוח הדיבור, אז תגלה את האדם הישראלי שבך על ידי דיבור של תלמוד. זה הנקודה השנייה שאמרתי, לא שאתה צריך לרומם את הדיבור, אלא תורה שלמה זה תורה שעם דיבור. דיבור של תורה וקדושה. גדלותו של האדם הישראל מתגלה בדיבור, לימוד תורה. תורה שבכתב ותורה שבעל פה הם בגדר אחת דיבר אלוהים, שתיים זה שמעתי. כפילות שאינה פירוד. אחדות. אחדות. אחד דיבר אלוהים. אז זה מופיע אלינו בשתי סגנונות. כפילות שאינה פירוד. בתוך האחדות יש הבחנות. מרום שורשיותה של תורה הוא בכתב. ומתוך כך נמשכת תורה שבעל פה לכלל ישראל. את הגדי החכמים, את כל האומה. התורה מוכחת להופיע דרכו בצורה כפולה שכזו.
מה שנמצא בכתב חייב להיות בכתב, מה שנמצא מעל פה אז בעל פה. בגמרא בגיטין דבר צריך דווקא להיות כך, דברים שבכתב היא אתה רשאי לומרם בעל פה, יש איסור. אנחנו מקפידים על זה, יש רעי לחתיד, אנחנו היום... זה חובה בעיקר, זה קידוש לזה. בכלל, היום אני פתאום יכול להגיד לכם, נזכרתי בזה פסוק, אני אומר לכם אותו, זה בעיה. אני זה דברים שבכתב. האם מותר לך להגיד לכם סתם, אני אפשר להרציר להמחיש לכם את זה, מה יש לכם? יאללה, לך אל הנמלה! תוך כדי דיבור, אנחנו כל הזמן אומרים פסוק. אז היום מקובל להקל, זה אמרו נסיבות, או כי זה שבוע, וכל מיני נסיבות כאלה. לא מקבילים את זה המקנה. אולי גם יש להם פסוק שלם, לאיזה שלוש מילים, טוב. אז עצם אחד, ולהידך גיס עבורים שבעל פה, היא אתר השעי ליום רם, בכתב. זה קצת הפוך, שכן כן להדגיש את הבעל פה ולשמר את הבעל פה ולא לכתוב אותו. שימה בפיהם לציונים, אם אותה נקרא בעל פה, פרשת של תורה שבכתב, לא נקריא שמי ויצירו בדוחת, פה שהן שגורות בפי הכל. טוב, אני לא יודע, אין יותר מתירים, אני באמת לא יודע, לא מספיק להגיד למה. כמו כן אסור לכתוב תורה שבעל פה. בהתחלה היה מצב של גבורה אילאית. של חזרות בלתי פוסקות לשם מניעת התורה. פעם זה היה ככה, אז אם אלה היה אפשר לא לכתוב את התורה שבעל פה, כי אני שמיד את התורה בעל פה. חזו, שנינו. תראו בגמרא, תקשוט עם על אחד שלא היה בבית מדרש, אבל שיהיה רבחה. אז יום אחד, נפס, שאל את החבר שלו, ועשה הוא שאין את זה 40 פעם, אז מה אנחנו נקים בקוף? זה לא פשעת, אם צריכים לשמוע עוד קידושי, כל עד רגע 40 תחת. חזרות בלתי פוסקות לשם ידיעת התורה. כל עצמותיי תאמרנה. אחר מכן, מחמת יחידת הבדס, התחילו לכתוב את התורה שבעד משומת לעשות לשם את התורה שלך, ואז נגידו לכתוב על כלך. שעשוי מאושר בעלי חיים, וחצי לך למה לך תלמידו, אל תכתבו על אורות הנבלות המתות. יש שהתורה עכשיו מופיעה על אורות מתות במקום על הלב החי. זה חיסרון? אולי זה חיסרון מוכנה של תורה? מה לעשות? הפרו תורתך, אנחנו יש לנו מתי שאנחנו מופיעים את תורה. אנחנו בכלל לא נהיה מסוגלים, לא נכתוב. טוב, היום כבר גמרנו, תראה מה קורה פה. כמה מאות ספרים יש פה, אלפי ספרים יש פה בגלל החיסרון שלנו. זה עוצמה, הייתה אחרי שכל הספרים האלה היו לסתכל אחד אחד מאיתנו, זה משהו כזה, בכלל זה לא נתפס, לא נתפס בכלל, אנחנו לא יכולים לעשות לעשות דבר כזה, זה לא... אל תכתבו על אורות הנבלות המתות. זהו מצב מחושב וכתבות חיים. כתבו את הנבלות תורה על עצמכם. אם כן, פגשנו כאן בצורה הראשונה של הלימוד ודיברת בה. בקיצור, דבר ראשון, ידידינו היקרים, רבותיי, רבותינו, אנחנו צריכים לדבר. רוצה ללמוד תורה, דבר ראשון תזכור, תוציא בפה. דבר! אז אנחנו אולי מסתפקים, האם יש הידור לדבר באופן הנשמע, או מספיק להגיד דיבור, להוציא בפה, גם בלא במשמע. אני רוצה להגיד אם אתה ספק בזה, אבל ודאי לא מחשבה ואירור. אולי מתום יש יותר מדרגה גם בלהוציא. כבר נראה לי בקיצור שגם לפי השולחן לא ערוך שלא מברכים על עיר, נראה שיהודי שאומר ככה יכול לברך ככה עלו לי ממשתפיני, ככה יותר נראה לי, זה כן נקרא הוצאה בדיבור, זה כאן עריכת שפתיים. אמנם גם הוא יודע שיש מדרגה יותר גדולה גם בלהשמיע. לפי השולחן ערוך מי שממלמל רק בלחש. לא, אני אומר גם מי שמהלהר מחלוקת גרש שולחן אור. אנחנו מסתפקים עם אדם שלא מהלהר, אלא מדבר בלחש. לחש לחש, לא לחש שהוא שומע. האם הדיבור בלחש, לפי מרן שולחן אור, אפשר לברך ברכת התורה? קשה לתת.
אתה יודע, מסתבר לי שכן, אבל לא יכול להגיד בדיוק. ובכל זאת כן מסתומר, היא מדרגה יותר גבוהה, שגם אתה שומע. מסתומר זה גם מדרגה. זה כבר קשור למשך, שזה... מדהים הוא יותר טוב. טוב, חזק וברוך.